פשוט מוריי ורבותיי, פשוט ידידנו היקר והאהוב, הרב סבתו, פשוט כל הרבנים, קהל קדוש, אנחנו מרגישים פה בבית, כמו שהרב אמר, הבנים שלנו למדו פה, הרב אבא מאוד אהב את, את הישיבה, את הרב שבתא סבתו, ממש מרגישים כי שם ביתו. אני ממש שמח להיות פה, לדבר איתכם. מה אני יכול לומר בשעה קלה? שני דברים שמתבררים מאוד מתוך העבודה שאנחנו עוסקים איתה. אבא עליו השלום, שהחודש הזה הזכרתו, היה רגיל לומר וגם היה רגיל כך להתנהג, באופן שבו הוא היה אומר, חכם עיניו בראשו. והכסיל בחושך הולך, זה המשך הפסוק. המשמעות היא שחושך, זה אדם לא רואה אולי רק מה שמתחת לאפו. הוא ודאי לא רואה את העתיד, את מה שרחוק ממנו. אבל חכם, עיניו בראשו. והוא רואה את העתיד, והוא רואה מה העתיד לקרות, והוא רואה את הנולד, והוא עדיף מנביא. ובחוכמה ייבנה בית. כשבונים משהו, צריכים הרבה חוכמה, כי צריכים לדעת לצפות מה יקרה. והרב עליו השלום, מחמת הציפייה הזאת, אז גם מאוד אהב את הישיבה, כיוון שהיא בונה את העתיד. ומאוד היה משקיע בחינוך תלמידים ובמתוך מחשבה מה יהיה בדור הבא, לאיפה עם ישראל הולך. וזה באמת אחת השאלות שהרבה אני חושב עליהם. אני חושב שהיא מחשבה הכרחית לכל בחור ישיבה, כל תלמיד חכם, לדעת, לראות לאן עם ישראל הולך, לאן עם ישראל מתקדם. והדבר הזה הוא מאוד משמעותי, מכיוון שדי ברור שמבחינה חומרית עם ישראל נמצא על מסלול צמיחה גדול. כל מי שמתבונן בשלל פרמטרים, אם זה ודאי במחשבים, אבל לא רק, כל מה שקשור לחוכמה, זה נשק מתוחכם, ציוד רפואי, חקלאות, כל מה מה לא קשור לחוכמה, הכל קשור לחוכמה. ישראל בצמיחה גדולה. וישראל נחשבת היום אחת מ-20 המדינות העשירות בעולם, וזה לא נתון אמיתי. למה לא נתון אמיתי? מכיוון שהוא לוקח בחשבון 20% ערבים שיש פה. אם אתה לוקח את רק את הציבור היהודי, אז אנחנו אחד מ-10 המדינות העשירות בעולם. וזה לפני, דבר שלפני 30 שנה לא היה, גם לא 20 שנה. זאת אומרת, יש פה איזשהו שפע שאנחנו יודעים שהוא שפע רוחני שמתלבש בשפע גשמי. וכל אחד יודע ששפע גשמי, בלי שיש איתו את השפע הרוחני, הוא עלול להביא וישמן ישורון ויבעט. והקדוש ברוך הוא נותן לנו. נותן לנו גם שפע רוחני. בית המדרש הזה, זו דוגמה. הוא אחד מעשרות בתי מדרש שנמצאים היום בעם ישראל והולכים ומתפתחים. אנחנו מתפתחים, רק שיש איזה דבר שמאוד חשוב להזכיר אותו, ואני רוצה לומר אותו כאן בבית המדרש. וזה גם דבר ששמעתי מאבא, את העיקרון. את הדבר התורה, זה כל אחד יכול לראות. אנחנו עכשיו מוצאי כיפור, מוצאי שבועות. שבועות אנחנו קוראים מגילת רות, וקוראים את ספר יתרו, וזה לא רק דמיון של אותיות, אלא יש משהו מהותי.
יתרו אומר למשה, שיבחר אנשי חיל יראה אלוקים, אנשי אמת שונא בצע. אז יראה אלוקים, אנשי אמת שונא בצע, זה תכונות רוחניות. אנשי חיל, זה... איך אומר הספורנו, יודעים לברר אמיתות דבר, ולהביאו לתכליתו. יודעים לבצע דברים. אנשי ביצוע. כן? אנשי חיל, אנחנו מכירים, בן תאכל וסבת, ובתים טובים תבנה וישבת, וצונך וקרך ירביון, וכל אשר לך ירבה. ואמרת, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כשאדם הוא איש חיל, מטבע הדברים, הוא מרגיש טוב עם עצמו. במקום שאדם מרגיש גבהות לב, כתוב ששכינה לא שורה. ואז מטבע הדברים, למצוא איש חיל שהוא יראה אלוקים, ואיש שמת ושונא בצע קשה. כי עצם היותו איש חיל, מביא לו את המחשבה של כוחי ועוצם ידי. עשה לי את החיל הזה. וכשיתרו מייעץ לו למשה את השילוב הזה, שבין אנשי חיל יראה אלוקים, משה לא מוצא. משה לא מוצא את השילוב הזה. כי זה או-או. הוא לא מוצא. ואז הוא מחליט, מה אני עושה? ייקח יראה אלוקים שלא אנשי חיל, או אנשי חיל שאינם יראה אלוקים? הוא לוקח אנשי חיל, שאינם יראה אלוקים. והתוצאה היא מה שקוראים בפרשה. והם כעם כמתעוננים, וקברות התאווה, וכל מה שמופיע גם המשך הפרשיות, שלח, קורח, חוקה. ובמוות מה עמד ביסוד החלטת משה רבנו? למה הוא בחר אנשי חיל? אומר הספורנו, כי תלמיד חכם שהוא לא איש חיל, הוא בעייתי. הוא לא יודע, הוא לא יודע ליישם את התורה. מביא שם כמה דוגמאות מחז"ל, שמדברים על זה. אבל משה לא מצליח למצוא את השילוב הזה. ובאמת לאורך השנים אנחנו מוצאים מנהיגים שהם יראה אלוקים ולא אנשי חיל, או אנשי חיל ולא יראה אלוקים. דוגמה, יפתח, בוחרים בו, למרות שיודעים את הרקע שלו, את העובדה שלא יראה אלוקים, את התוצאה הגרועה של ה... ובוחרים בו למה? כי צריך לנצח את בני המון, אין ברירה. אז אנחנו לא נצליח את בני האמן אם יראה אלוקים שלא אנשי חיל. אז בוחרים בו, וקורה מה שקורה עם הבת שלו, וקורה מה שקורה אחר כך עם בני אפרים. תקלה רצינית. הפעם אלפי שאנחנו מוצאים את השילוב הזה, זה אצל רות. יודע כל אשת, כל שער בתמי, כי אשת חיילת. וגם על בועז כתוב שהגיבור חייל. והם שניהם יראי אלוקים. והברכה שהם מברכים אותם, שהם ישכילו לעשות חיל, ועשה חיל באפרתה. והצאצא שלהם זה דוד המלך. שהוא גם וגם. גם איש חיל וגם יראי אלוקים. וככה קם מלכות בדוד. ופה מתיישמת, אצל רות מתיישמת ה... עצה של יתרו. כי באמת, דוד הוא מצד אחד גם עשיר מאוד. אבל הוא אומר, כי נמחה הכל. הוא לא מייחס את זה לעצמו, כוחי ועוצם ידי. הוא גם גיבור. אבל הוא אומר, כי בך ערוץ דוד, ואולי ידלג שוב. גם חכם,
אבל הוא יושב לפני מפיבושת ואומר, יפה דנתי, יפה זכיתי, יפה חייבתי. ולא, הוא לא מתבייש. יש לו את את הענווה לדעת שכל מה שיש לו זה מהשם. הוא לא אומר כוחי ועוד יד יעשה את החיל הזה. הוא אומר, זה הכל שלך הכל. הגבורה שלי שלך, האושר שלי, זה לא קל. בעולם היום, ככל שאדם יותר עשיר, הוא פחות מאמין. למה? הוא עשיר. הייתי פעם, אבא אומר, ניסיון עושר הוא לא ניסיון פשוט. מאוד לא פשוט. וגם נתקלתי בפועל בכמה מקרים כאלה. גם ניסיון הגבורה הוא לא פשוט. כמה אתם מכירים אנשים בדרגת אלוף עם יראת שמיים? לא הרבה. וגם ניסיון החוכמה הוא לא ניסיון פשוט. ככל שאדם עולה בדרגות האקדמיה, פחות ופחות ירא שמיים, יותר ויותר שמאלני. מה לעשות? זה הכללים. יש לך BA, זה MA בכלל. תואר שלישי, פרופסורים, מה נדחר שמי? כי אין אני והוא יכולים לדור בכיפה אחת עם תחושת הגאווה. לא פשוט. אחיתופל זה דוגמה. מרוב חוכמה הוא מגיע למקומות מאוד לא טובים. דוד מצליח לשלב את זה. להיות גם איש חייל וגם ירא אלוקים. אצל שלמה זה כבר מתפספס. מתחיל טוב, לא נגמר טוב. למה כל הדיבור הזה? כי זו השאלה של ימינו. המדינה קמה עם אנשי חייל שהם לא ירא אלוקים. בוא נאמר, הם זרקו את יראת האלוקים כדי להיות אנשי חייל. כל אלה שהקימו את המדינה היו בוגרי ישיבות, לא רק בוגרי תלמודי תורה, אבל הם קיימו את מה שכתוב בגמרא על חוץ פייסג וכו'. ממש אנשי חי לא יראה אלוקים. כי קשה מאוד לייצר את הדבר הזה. גם היום במדינה זה ככה. אם היינו מדברים לפני שנה הייתי אומר, אין ראש ממשלה דתי. היום יש וגם והוא ההוכחה ש אין איש חייל ירא אלוקים. וזה לא שאין, חייב להיות. חייב להיות. פשוט חייב להיות. יש שכונה שאנחנו, אני מבקר בה הרבה, הייתי שם השבוע, צפון תל אביב, שם נמצאים אנשים העשירים של המדינה, שם נמצאים קצינים הבכירים של הצבא, שם נמצאים האנשים החזקים בממשל, ושם אין דתיים כמעט. ובגלל זה אני הולך לשם. ורואה שיש שם צמאון עצום. כי אנחנו חייבים להגיע למקום הזה. מי שרוצה את מלכות בדוד, חייב להגיע למקום הזה. חייב להגיע לשילוב שמקים את מלכות בדוד, או שממשיך את מלכות בדוד, מלכות בדוד. זאת אומרת, לא להיות, יש משהו באמונה, נקרא לזה הנפולה, שהוא בטלני. מול עיניי, כשאני חושב על זה, זה ה-70 זקנים. כשמשה אמר להם, בוא נלך לפרו, אז משמטים אחד-אחד. למה? מתוך אמונה. אלוקים הבטיח, קראת ברית. מה, הוא לא יקיים?
מה אני צריך להיכנס לבית פרעה? הצניעות שם לא משהו. יראת שמיים, מה לראות פני אדם רשע? להסתכן, פיקוח נפש. נשמתים אחד אחד. הם זקנים. זאת אומרת, זה מתוך יראת שמיים. זה לא מתוך... 70 זקנים. וכשהם אחר כך רוצים לעלות להר סיני, אומרים להם, מי שלא בא לפרעה, לא יעלה בהר סיני. אם לא היית מספיק איש חיל, לבוא בגבורה לפרעה ולהגיד לו, שלח את עמי, כמו משה, אתה לא ראוי לקבל תורה. זה משהו בתורה שלך לא בסדר. תקבל תורה כמו כל עם ישראל. אין לכם, וכאן בפרשה בבעלותך, כתוב, ותבער בם אש. זאת אומרת, זה... כשהם מתחילים לנסוע לארץ ישראל, מה זה, זה בעלותך? פה בפרשה הזאת נוסעים, ממדבר סיני עד מדבר פרן. איפה זה מדבר פרן? מדבר פרן בפשט זה בגבול לארץ אדום. מי שקורא את ארבעת המלאכים, מלחמת ארבעת המלאכים בספר בראשית, רואה שפרן זה נמצא בגבול ארץ אדום. זה כבר מה שקוראים הנגב. במסע ממדבר סיני לנגב, שזה ממש שער ארץ ישראל, בתוך גבולות ההבטחה, ממש הכי קרוב. פה הם נשרפים. כי אי אפשר. אי אפשר בארץ ישראל בלי השילוב הזה. המתין להם עד עכשיו. ופה אנחנו בארץ ישראל רואים את זה בחוש. אין מציאות. אתה לא יכול להקים מדינה בלי אנשי חיל. אם שלך אנשי חיל לא יראה אלוקים, זה אסון. אבל יראה אלוקים לאנשי חיל, אנחנו גם מכירים, יש לנו הרבה. שילוב. מי שלא מאמין בשילוב, לא אגיד לו, תמחק מהסידור את צמח דוד עבדך, אם יראה את הצמיח, זה חריף מדי לומר. אבל אם אתה מתפלל על זה, זאת אומרת, אתה אומר, זה קיים, זה חייב להיות קיים. אז איך מיישמים את זה? קודם כל צריך לדעת. אתה אמור להיות איש חי, לראה אלוקים, אנשי אמת שונא בצע. איש חי. יודע לקרוא מפה. יודע להוביל מהלכים. יודע... יודע לי, יודע לי, כמו דוד. ולדעת שהמקום הזה הוא מקום מאוד מאוד... מאוד מאתגר. קשה מאוד לשמור על השילוב הזה. אנחנו כולנו מכירים מהגמרא. איזה השתדלויות עשה דוד המלך בלימוד תורה, לא ישן. למה? תשאל מה? דוד, אתה צריך כוח, אתה, יש לך עבודה. הבחיות על בית המקדש, כל המאמצים הרוחניים של דוד המלך מתפרשים מתוך העובדה שהיה צריך למצוא תורה כל כך גדולה שהיא יכולה לחבר את שני הכוחות שעל פניהם הם מנוגדים. וזה המשימה שלכם. משימה שלכם. נסביר למה זה משימה שלכם. כשאתה פוגש את פרשת בעלותך, את האנשים שרוצים קישואים, חצילים, חציר, מה יש שם עוד? בצלים ושומים, אבטיחים. נכון? אתה מתבייש לקרוא את הפסוק הזה. מה? התורה מפרטת. למה לא כתוב גם מילונים?
כאילו מה התורה מפרטת את כל, את כל הסלט הזה? לא לחינם התורה מפרטת, היא אומרת לך, תראה איפה הם יום שקועים, בשר, איזה בשר, על האש ככה, על שווארמה, קבב. אתה אומר, תראה מה עברת עד עכשיו, האירוע הגדול בהיסטוריה, תראה מה אתה הולך לעבור. עוד משהו שיעיר את פני העולם, ואתה שקוע בחצילים. וזה מה שמביא את כל התקלות שבהמשך הדרך. ואיחר, השם חרה פה, ובעיני משה רע. מה אתם? איפה אתם? מה קרה מים? לא זוכרים את יציאת מצרים, את עשרת המכות, את קריעת ים סוף, את מתן תורה, את הסלב, בטוח שהם זוכרים. הם זוכרים את כל העבר, הם לא רואים את העתיד. לכן הם מפחדים מהענקים. מי שקרא את הים לא יכול לגמור את הענקים? ודאי שיכול לגמור את הענקים. אבל על הים הם יודעים שזה היה. על ההמשך הם לא בטוחים. וזה כל חטא האגו וחטא המרגלים. לא משליחים מהעבר על העתיד. פשוט. ולכן הם תקועים בחצילים. בין חזון, אתה לא רואה את העתיד, ייפרע עם. כי פרוע הוא. רבי עקיבא רואה את העתיד. יש לו כוחות להתמודד עם מלכות הרשעה. ולנצח. כי הוא רואה את העתיד תמיד. תמיד הוא מסתכל על העתיד. מסתכל על העתיד, יש לו כוח. אנחנו צריכים לסתכל על העתיד. מה היה ב-74 שנים האחרונות אנחנו יודעים? איזה ניסי ניסים לעשות לנו אנחנו יודעים? כדי לנצח את חטא המרגלים, צריכים לראות כמו רבי עקיבא מה היה ב-74 שנים הבאות. להיות חכם עדיף מנביא. וזה לא מסובך. נראה כמו משימה בלתי אפשרית, לגמרי אפשרית. לגמרי אפשר לראות את התהליכים שעם ישראל עובר, פנימה, בצד החומרי, פנימה בצד הרוחני, והחוצה. רואים את, את הצמיחה הפלאית של מעמד ישראל בעולם. גם רואים את השקיעה של כל העולם הערבי. לבנון, סוריה, אלג'יר, לוב, תימן, סעודיה, כולם. והיו להם שיסה שוסייך. רואים את התהליכים. גם רואים את השקיעה של היהודים שנמצאים בארצות אויביהם. ממש. ועבדתם. ואכלה. רואים את התהליך. אי אפשר לא לראות אותו. אבל כדי שהתהליך הזה יצליח, צריך להבין שהחיל פה צומח. והתורה פה צומחת. והמפתח הוא השילוב. עולם התורה היום בישראל הוא, ברוך השם, מספרים גבוהים, למעלה מ-150 אלף לומדי תורה. כשאבא עליו שלום למד בקום המדינה, כמה היו פה? נער יספרם. נער יספרם. אמר לי הרב ליאור, אנחנו למדנו במרכז, לא היה מניין. כמה היה פורת יוסף? כמה? בית מדרש הזה יותר לומדים ממה שהיה בכל המדינה כולה. כך אמר לי פעם הרב רוזנטל. וברוך השם, יש היום 150 אלף ויותר.
זה יראה אלוקים אנשי אמץ שונאי בצע. בצפון תל אביב ובמקומות אחרים צומחים אנשי החיל. אבל משיח לא מגיע לא מזה ולא מזה. משיח מגיע מהשילוב. כדי להגיע לשילוב הזה צריך תורה בעוצמה מיוחדת. תורה שדוד המלך מלמד אותנו. תורה שצריך הרבה הרבה שמירה. הרבה שמירה והרבה דבקות אלוקית. אסיים ואומר שלפי דעתי זאת הברכה של אהבת עולם. ברכת אהבת עולם, חושבים שהיא ברכה על התורה. בוודאי ברכת התורה. אבל בברכה הזאת יש שני חצאים. יש חצי אחד שמדבר על התורה, ויש חצי שני שמדבר על שבור לגויים מעל צווארנו, ולכן ממרק ומורית לארצנו. ולמה זה? למה חיברו שני נושאים בברכה אחת? בדרך כלל אנחנו יודעים, כל ברכה נושא. לא מערבבים בברכה אחת כמה נושאים. גם בברכת המזון, גם ב-18. ברכת אהבת עולם היא ברכה שהנושא שלה הוא בעבור שמך הגדול. ככה היא מתחילה. בעבור שמך הגדול. ואת למדה בחוק החיים לעשות אותך בלבב שלם. ואז אנחנו עומדים תורה, תנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד. אבל לא יישאר שם. לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, ומבקשים עוד משהו. והאר איננו בתורתך, ודבק ליבנו מצוותך, ויחד לבבנו, תן לנו לכוון אותנו, נהיה ממוקדים בקידוש השם. ליראה ולאהבה את שמך. שהתורה תהיה למען שמו באהבה. ממילא, לא נבוש, לא נקלם, כי בגלות אנחנו תבוש ותקלמי. ומהר ואהבה לנו ברכה ושלום. למה? כי ישראל בגלות זה חידול השם. והתורה שאנחנו לומדים צריכה לעשות קידוש השם. לכן אנחנו רוצים תורה שממנה תבוא גאולה. זו הברכה. תורה גואלת. תורה שעושה קידוש השם טוב. תורה לשמה. תספרו, תבדוקו כמה פעמים כתוב שם שם השם הברכה הזאת. זה התורה של דוד המלך. זה התורה של משה רבנו. זה התורה של יהושע בן נון. זה התורה של רבי עקיבא. זה התורה שאנחנו צריכים ללמוד אותה. זה התורה שאומר יתרו למשה, אתה רוצה מתן תורה? תציג לפניך את היעד הזה. יתרו, יש מעשה. חי וראי, חכים לי בחתונה. צריך להתפלל הרבה שאתם תזכו להיות אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע, לומדים תורה לשמה בעבור שמך הגדול, ואת למדם מחוקי חיים. לעשות רצונך בלבב שלם. תורה שמביאה גאולה לעולם. כי אחרי שדוד זוכה, יש לו הרבה תלמידים שממשיכים את דרכו. נזכה להמשיך את מלכות בדוד במהרה בימינו אמן.